אמרנו. שנגע בפרק י"ד, נגע בקיצוניות של תולדות עם ישראל, פעם למעלה, פעם למטה, אמרנו, זה מחייב. דווקא גדול מתרסק, נראה לנו כל מיני דוגמאות, אשריכם ישראל. אבל הוא נותן נקודה מבט אחרת. שאלה, ישראל היא עיקר הנברא בעולם הזה, ובשבילם נברא העולם, תחליט. הרי ראינו כי רוב ימי העולם הם בצרה ובגלות בעולם הזה. ואיך הם עיקר בעולם? עיקר צריך להיות שרוב הזמן הם טוב להם, הם מככבים, הם מושא להרצה, הם שולטים בעולם. אבל אם רוב הזמן הם גבוהים וסחופים ונחותים, אז סימן שהם לא עיקר בעולם הזה, עיקר זה הכל. עיקר זה הבריא, הכל צריך להיות. זה ייתכן שעיקר הנבראים הם בצרה ובגלות. והתשובה על זה, כי חכמינו ז"ל בדברי הנאמנים הגידו לנו תלמוד חוכמה, כי העולם הזה אינו מיוחד לישראל. היו ישראל מוכנים לעולם הזה והיה חלקם בעולם הזה, השאלה גדולה. שהחטא שלהם היה גורם כל כך איכות הגלות. בישראל אין ראוי להם העולם הזה. ואין עיקר חלקם בעולם הזה הגשמי. רק ישראל, כל מעלתם ודרגתם שהם נבדלים מן הגשמי ויחידי הדת שיורשים עולם הזה. בקיצור, כידוע, יש שאלה ידועה על צדיק ורע לרשע וטוב לו. אחד המבנים של התשובות זה באמת לכל אחד, בין צדיק ובין רשע, יש לו מצוות ויש עבירו. רשע, ניקח את הרשע, יש לו, יש הרבה דבר מצוות, פרנס, עובד, מתקן עולם, יש עבירו. הקדוש ברוך הוא, שהוא הצדק המוחלט, הוא נותן לכל אחד מה שמגיע לו. הרשע מגיע לו שכר. איפה הוא יקבל את השכר הזה? בעולם הזה. בעולם הזה. זה העולם שהוא מעריך, זה העולם שהוא רוצה. עולם הבא הוא לא רוצה את זה. מה אתה נותן לו מתנות שהוא לומד לכן? עולם הבא לא יקבל. כל הכבוד בעולם הזה. אבל הצדיק, שהוא עושה עבירות, איפה הוא יקבל את המכות שלו? בעולם הזה, כי בעולם הבא הוא רוצה שיהיה שלם. כמו האגדה הזאת על רבי יהודה הנשיא, שאשתו... אשתו אמרה, תן לנו, אנחנו עניים. אז הוריד לרגל מזהב. בלילה חלמו שיש להם שולחן. שצדיקים חסר רגל אחד. חסר להם רגל אחד. איפה אתה רוצה לקבל? שם אני רוצה שיהיה שלם, כי זה העולם שלי. ואל תשאלו אותי הרי מה עדים צדיקים שרוצים בעולם הזה, אז הם לא צדיקים. צדיק רוצה בעולם הבא לקבל את השכר המלא. מבנה פשטני, אבל אותו דבר פה. ישראל, נשמת ישראל, שהיא החלק העיקרי, הם לא מתאים לעולם הזה. לא מתאים. כמו, ככה לסבר את האוזן, כמו שגוף פתוח, גוף פתוח, בלי אור, אלא חשוף, איברים פנימיים חשופים, לא מתאימים לעולם הזה, נכון? נכון? מה בלי הכיסוי כאילו החיצוני שלנו, של האור? מלא מיקרובים, תוך שנייה, נכון, חדר מיטות. חדקים כאילו, אוקיי. יהרגו אותם, לא מתאים לעולם הזה מלא מיקרובים. הם ימותו. אם כל הגוף שלנו יהיה פתוח כאילו. הגוף החיצוני מתאים לעולם מלא מיקרובים, אבל הגוף הפנימי לא מתאים, ימות. כך, אנחנו, נשמתנו, הזקה, התורה, בת מלך, אז זה לא מתאימה לעולם הזה של של, של שקר ושל תככים ושל ושל ממדים חומריים. ולכן, אנחנו מקבלים פה את המכות. זה להראות שזה לא מתאים לנו. כמו שהיד לא מתאימה לאש, כמו שכל הדוגמאות שלנו, קיצור, אחד. דרך אגב, אני מלמד בכיתה בבית ספר אחד, אחד בבית ספר אני מלמד בטכנולוגי עמית, המפתנוע, קיצר. זה משודר, אבל יש שם חבר'ה, אני משגיח להם כל הזמן. צריכים לסגור את הכיתות בהפסקה, כן. שהמנהל הוא עושה נפלאות, אבל לא בית ספר רגיל. הם שואלים אותי מפעם לפעם, הרב, תגיד לי, לא אצלכם אכלו כל הזמן מכות וסריטות וסריטות? אתה תבין איפה אני נמצא, אני נמצא בעולם אחר. בעולם שלי, אני בן 60. נלחמתי בזה, אבל אין את מה שאתם, אני לא נמצא בכלל בעולם כזה.
של דקירות וסכינים ואימים. נמצא בעולם של, של אנשים שהם רוצים לעשות טוב, וגם בגיל צעיר, זאת אומרת. אתה בא לבית מדרש הזה, מסתכלו עליך כמו זה עולם אחר. זה עולם שבו מדברים אחרים. הם לא מכירים כזה עולם, הם מכירים את העולם הזה, שזה שם. בצער, זה עולם הלכותי, העולם שלהם זה בחוץ, רק סכינים ומכות, לא מדבר על הכללות על זה. אבל כל אחד מצוין. הוא יודע אם נוגע פה. בקיצר, הכל איומים, מה שהם ראו בחיים שלהם הקצרים, כי הם מסתכלים בחוץ, ברחוב, ואיזה חברה. הם לא מאמין שיש חברה אחרת. ואני לא רוצה, אני מבוגר, ראיתי הרבה דברים. חמור, דם, אבל לא, אבל לא... מויבים. אבל ביניהם, העולם שלנו, אתם מספרים, אני גם יוצא. באחד הישיבות בליטה, היה 10 אגורות על החלון, 20 שנה, לא נגעו בזה. לא נוגעים. כי בעולם שלכם, אתם נכון רצים להשיג הישגים, עולם ערבי. 10 אגורות. אז אם לא, אז גונבים. 10 אגורות, מי ירוץ? מ-100 שקל, אולי נשמע לי כסף. לא, למה גונבים? בגלל שאתה רוצה להשיג את ההישגים החומריים האלה, אם לא ביושר ואין לך כסף, אתה בגניבה. אבל אצלנו, אם אתה גנב, אתה לא... אבל זה מתאים לכולם. לא מסתכלים עליך, תמיד. גנב, שקרן, לך, תלך למקום אחר. בעולם שלנו, עכשיו אתה מתפנדר, תמיד, לומדים אצלנו איך להיכנס לחדר של החבר, גזל שינה, אתה לא מבין. זה מדברים אצלנו, על דרגות כאלה. הם כולם צחקו, תמיד. נותן ביתה בדלת, נותן שתי כללות וזה. בעולם שלנו. אה, יש כלום חננה כאלה. אבל כן, כלום חננה כאלה, אתה מבין? עכשיו אתה מבזה את זה, אצלנו זה העולם הכי יפה. לא היית רוצה כזה. איפה יש כזה? אמרו את המשיח. בקיצור, אז אנחנו לא מתאים לעולם הזה. העולם הזה של זה, עולם, מה אנחנו עושים בעולם הזה? מנסים לחיות את חיי העולם הבא בתוך העולם הזה. זה האתגר. מלאכים כל הזמן, אין להם בכלל, יצרה מבניכם. אנחנו בתוך העולם הזה ולכן, כל הזמן מהצדדים, יש מלא מתחים וצעקות. אז אנחנו לא מתאים לעולם הזה. כי אם באמת זה... פה אני צריך לקבל אותנו, אבל כל הזמן יש מתחים, זה כמו שאתה שם משהו עם חומר אחר, כל דבר. כל עולם שתיקחו, כן? אתה שם אש, שם אותה למטה, אז היא תקפוץ. אתה שם מים למעלה, הם ירדו. לא מתאמים, הם שואפים, זה מה ש... כן? בסיבור בנחמן קוראים, בת מלך שואפת למעלה. מחפשים עולם אחר. ופרק עכשיו רוצה להוכיח את זה. פרק החולה, צירות ממבה, גר שבא להתגייר, אומרים לו, מה ראית שבאת להתגייר? אין אתה יודע שישראל בזמן הזה בגלילים סכותים, מטורפים, ייסורים בעירים אליהם. גם היום, עדיין, מלא אנטישמיות בעולם, אתה מסתף למקום שכל הזמן אתה תהיה יהודי. אם אומר להם, יודע אני, אבל בכלל אני כדאי, כי אני מוכן לקבל את כל הזה, שווה לי עם היהודי, שווה לי המעלות שלו, למרות שאני אהיה בעולם הזה, יקבל כללות ואנטישמיות. מקבלים אותו. ואומרים לו. אבל יודע שהעולם הבא, אין מתוקן אין לצדיקים. בישראל, בזמן הזה, אינם יכולים לקבל רוב טובה ורוב פורענות עד כאן. של המערה, מתי יש לשאול? למה אינם יכולים בזמן הזה לקבל רוב טובה? מה הוא המונע? למה אפשר לקבל? לא יכולים לעשות חיים שוגעים בעולם הזה. אבל הפירוש, אם היו ישראל מקבלים רוב טובה בעולם הזה, היה מדרגת ישראל מדרגת הגשמיים, אבל אין הדבר כך, כי ישראל הם מדבקים מעלה אלוקית, הבלתי גשמיים. ולפי זה אינם יכולים לקבל רוב טובה. בעולם הזה הגשמי. וכן, אינם יכולים לקבל רוב פורענויות. עכשיו, אנחנו באמת מקבלים מכות פה, אבל אי אפשר, הוא לא רוצה לחלות אותנו, אני אקבל מכות עד כדי... כאילו מדרגה אלוקית, שלא יעזור אותה, שאינו נדחים מנזבים, כי הם מוכנים לעולם הבא. בעולם הזה צריך אדם לתקן את עצמו לעולם הבא, זה התפקיד שלו. ולכך הם צריכים להיות מקוימים בעולם הזה, אבל לא לחלות אותם, מכות בלי לחלות. מה לי כשלך, מן אשר אמרנו למעלה, כי ישראל הם מוכנים יותר מכל לקבל עונש ואיסורים, שני באמת. הדברים שאמר בכאן, כן, ישראל יכולים לקבל רוב פורענות, היינו פורענות שיחס וחלילה לנבדים, או שלא יכולים לעבוד השם דרך מרוב הצרות, או שלא יכולים לעסוק בתורה מרוב הצרות, חס וחלילה, ודבר זה נחשב גם כן עיבוד להם, שהרי לא יהיה להם עולם הבא. דבר זה בוודאי אינו, כבר כי הצרות מקיימים אותם, עד שהם מקוימים, אם היה מגיע לביטול, היה זה בקיצור. דרך אגב, זה עונה על סתירה בין הפשט לדרש, למשל, כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך, באופן פשוט. מה אני יכול ימיך? על אדמה. תחיה באורך ימים. אבל הגמרא אומרת שראו שאדם...
קיבל את אביו ואמו וקיצר את חייו, את שמענו רב יעקב שם בגמרא בקידושין, ליום שכולם, לירחון ימיך, לימים ארוכים, שזה החיים הנצחיים על העולם. אבל זה סותר, זה הפשט, זה הדרש. אין סתם. חיים גשמיים הם חיים קצרים, נגמרים יחד, הנאה, הכל נגמר. כן, כתוב על האדמה. אבל ברגע, כן, אבל ברגע שאתה חי חיים רוחניים, של הכנסת אורחים, של הארת פנים, אז החיים האלה שמתחילים פה לא נגמרים, כי הדבר הזה לא נגמר. נגיד, אתה עכשיו יושב באוטובוס ולא קם, נעים לך. קרית, רכה, וזהו, אבל אתה גמרת את האוטובוס, אתה נגמר הנאה הזאת. אבל אם אתה קמת לפני כן מישהו, אני מכיר את הקיצורים האלה. אבל אם אתה קמת לפני מישהו, אתה היית טוב לב, הדבר הזה נשאר איתך, האופי הזה, והדבר הזה נשאר איתך גם אחרי שירדת. זה ארוך. זה התחיל פה. אם אתה חי את החיים האלה, וזה הנאה שלך, אז זה דבר ראשון. אז זה, אנחנו נמצאים בעולם, מה אנחנו עושים בעולם הזה? מתחילים בעולם הקשה הזה, הבלתי מתאים, כבר את החיים המחונים, ולכן מכיר לפונקצר אגרה. הרבה יותר קשה בעולם הזה, שכולם חומריים, כבר להתחיל את המחוניות האלה, וזה, אם אתה זוכה בזה, לפי מצרב, לכן אנחנו מקבלים שכר בעולם הבא, יותר מן המלאכים לפי זה. אז כאילו העולם שכולו ארוך זה כאילו גם בזמן שאני כאילו נהנה בעולם הזה, כאילו מהמצוות של עצמך. זה העלות ארוכות. אגב, הכוזרי לומד בקל וחומר, אם בעולם הזה, שהוא כל כך רשמי, אתה פתאום רואה שיש שנה רוחנית ואתה נהנה ממנה, קל וחומר בעולם הבא. אתה פתאום רואה חוכמה, חסד, טובה, ודאי, זה בעולם הגשמי. ואתה רואה שלענות היותר גדולות, יותר עמוקות, יותר נצחיות. יש שאלה. כן. הוא כותב פה על כל הקטע הזה שעם ישראל כשהם בצורה כאילו בגלות, אז הם לא במיטבם. עכשיו, סתם, משהו ש... היום לכאורה זה לא הטוב. לא, לא רק היום, סתם, בכלל, יש לי קצת תחושה, כאילו, מן הסתם זה גם קצת נכון, שכאילו... כאילו יש מציאות מסוימת שגדולי ישראל כאילו היו צריכים לתרץ אותה במובן מסוים, אז אולי כאילו נתנו לזה איזשהו, כבר הפכו את זה למציאות כזאת שכאילו היא לכתחילאית כאילו, שלא בהכרח שזה חייב להיות ככה. על מה? על הסבל בגלות? על הסבל בכללי, על הסבל בגלות. כאילו זה מציאות כזאת שעם ישראל כאילו ירוד ובשפל. ואז כאילו אנחנו חייבים... חייבים אולי למצוא איזה תירוץ כדי, תירוץ כאילו במקורות, בזה, כדי להעלות את זה שזה לא ייראה כאילו זה שפל אמיתי, אלא זה רק כלפי פנים. המציאות, אתה אומר, זה לא רק שאלה של תירוץ קיומי, אלא שאלה פילוסופית. 2000 שנה, נגיד שעכשיו זה נגמר, 2000 שנה, אז אתה מקבל רק מכות. זה העולם שאתה, והם חיו בעולם הזה, אתה מבין? אתה יכול להגיד מילים תיאורטיות, אבל זה בדיוק הכוח של היהדות, חי במציאות. במציאות זה לא רגע אחד, אלא אתה רואה מי מהתנ"ך עד כל הזמן, תמיד בעיות. עד כדי כך שיש פסוקים בנביא. רק אתכם ידעתם מכל משפחות אדמה, על כן וכל מלחם למלחם. דרגם, אני לא עשיתי מחקר ממש עם זה, אבל זה עובדה שכל מי שבא לדגר ככה דוחים אותו. אתה לא כדאי לך? לא כדאי לך. מי מוכן להצטרף ליהדות? מעט מאוד, פה ושם, זה... אנטישמים, עדיין בעולם, בכל אופן, זה לא רק הצדקה קיומית, אלא זה לא רק, אלא בפילוסופיה זה קשה. לא קשה לו, אתה רואה שהקושי שלו היא לא שהוא מקבל מכות, אבל זה הרבה יותר. אלא איך, סליחה, זה לא מתאים למרכזיות שלנו בעולם. אז הוא אומר, זה בדיוק הסיפור, איך את מתרץ את המציאות הזאת עם הפילוסופיה, זו השאלה. אז איך הוא מתרץ את הטוב? כן, נגיד, כאילו, את המציאות ה... כאילו, אם הוא... מה זה מצדיק? טוב לא צריך לתרץ. טוב ומצוין, תמיד מגיע לך. אני רוצה להניע סלטובי שנייה איזה טבלה.
יש לוח. אתה טוב לך. עשית טוב, עשית טוב, עשית רע. טוב, שכר, חומש. אמור של פיתגורס הרב? מה? אמור של פיתגורס? לא פיתגורס. שוורץ גורס. לך של גורס. מה עדיף? עשית טוב וקיבלת שכר. מה אתה אומר? טוב. בגלל שעשית טוב, נכון? מה עדיף? עשית טוב וקיבלת עונש? דקות. מה אתה אומר על זה? זה יותר שכר פה. מה? מה המבנה הידתי שאומר על זה? זה ניסיון, נכון? נכון? עכשיו תראה מה... אני מדבר מלא את מה שכתוב. מה דין עשית רע וקיבלת עונש? נגיד אם לא. מה דין עשית רע וקיבלת שכר? מנוקן העולם הבא. משלם לשונו ואת פניו לאבידו, נכון? שים לב. אנחנו לא אומרים, שמע, קיבלת שכר, עשית טוב, קיבלת עונש, זמן שעשית רע. המציאות שקורית פה, בקיום, שכר בעונש, לא משנה שום דבר את הגדרת מה זה טוב וזה רע. יש כאלה ששכר טוב, אם רע זה, סימן שרע, אנחנו לא אומרים את זה. אלא זה דבר, תגיד לי מאיפה, זה דבר קבוע. ולפי זה אתה משנה את זה. טוב בגלל זה, לא טוב בגלל זה. אז מאיפה אתה יודע מה זה טוב ומה זה רע? לא לפי התוצאות, נכון? אלא לפי מה שכתוב בשולחן ערוך, אני יודע מה. לפי מה שלמדת. זאת אומרת, יהודי, המציאות הזאת הוא בכלל לא, תמיד, תמיד הוא יתרץ את המציאות הזאת. אגב, נגיד באו, אמרו לנו, אתם גרתם גוש קטיף ואהבתם, סימן שעשיתם לא טוב, כן? חרדים, חילונים. מה אתה אומר עליהם? זה אתה, שאתה לא מאמין בזה, אבל אנחנו עשינו מצווה, אנחנו בינינו, אבל שיש להתפלל ולא נהנה, עזוב להתפלל. זה לא משנה, בינינו זה המצווה, אלא מה למה קיבלנו מכות? זה צדיק ורע לו, עכשיו טוב לו. אבל אף פעם, אנחנו לא מצדיקים את הזה, אלא אנחנו את זה נעשה סלטה כדי להסביר את זה. אבל לא את זה, תאמין? לכן, זה חייב להיות ודאי. עכשיו, לקחתי רק שניים, ויש כאלה דרגות ביניים, זה בדיוק הסיפור. המבנה הוא אף פעם לא טהור כזה, וסטרילי. אבל באופן עקרוני, אתה, איך נקרא, מאיפה אתה יודע מה זה טוב, מה זה רע, אל תסתכל בתוצאה. זה ניסיון, מה הניסיון? עכשיו תבין, ניסיון מנך ככה, נעשה בדיחותה. ניסיון, האם כתוצאה מעונש, אתה תשנה את זה. לא, אתה מחזיק את זה ולנסות אותך, תבין, ככה אתה רואה את זה. לבדוק עד כמה אתה חזק בדבר הזה. מעניין, לא כדאי לך. אמרתי, אם אני הייתי כותב תורה, לא כדאי שהייתי נותן תורה, הייתי אומר, אם תשים מזוזה, יש סיכוי שהילדים יאכלו. אם תוריד את המזוזה, כולם יהיו בריאים. אם תשמור שבת, תמיד תפסיד כסף. ואם תחלל שבת, תמיד תרוויח. ככה הייתי כותב. ואז כולם יודעים, מה? אז זה עושים הפוך. כן, כי אני רוצה שתקיים מצווה בגלל שזה מצווה, ולא בגלל שטוב לך או רע לך, לך לא קשור. רב סחרון אומר, מפני מה אין חמי טבריה בירושלים? למה אין חמי טבריה בירושלים? כדי שלא יהיו לירושלים של חמי טבריה. כשאני רוצה לדעת אם אתה רוחני, אז זה לא בגלל שטוב לך או לך. אני את כל הבבות הייתי שם בבית מדרש, לא נותן להם, נגישה אליהם. מאיפה בתורה יש עניין לפרט? כלל, זה לא את המשיח. שאם תקיים מצוות תהיה טוב לך. סליחה. התורה, מלמדים. שיהיה טהור, נקי, ישר, עשיר. יען, מה אומרת? יעניות הישראל כמה בא אלה להתייעץ עם הדירה, אני הייתי מייעץ לו דבר שיפסיד את הדירה ואת הזה, תמיד. הפוך לחלוטין. לכלל יש עניין למות המשיח. מי הבטיח את זה? מאיפה הוא נהיה מומחה לדבר הזה? בכלל זה לא מעניין, תמיד. אלא תמיד מצדיקים, שאני אומר לך, מה שאתה קורא לזה, תמיד מצדיקים את המציאות לבי. אני רוצה לדעת מה אני עושה עם זה, חייב לעשות עם זה משהו. אבל אני, את זה אני לא אשנה. פה מה שלא יהיה אני אגיד לך, טוב, רע, אבל את זה אני לא רוצה לשנות. זה מצווה, זה הרבה. אז כן, רציתי לה לשאיר על משהו. לא סתם, יש מלא שכר עבודה נשבע תורה. מה? לא יודע, כבד אביך הייתי ממך, למה אני יכול ללמך? בשביל מה? בסדר, זה המילה הכי גסה בעולם הרוחני. בשביל מה אם המשק את הילד? מי שואל בשביל מה, סימן שכל החיים זה רק אמצעים. מה המטרה בחיים? למה אם המשק את הילד? מה, אם מקבלת על זה כסף? כשאתה שואל בשביל מה, המילה בשביל זה שאלה של עולם חומרי.
כי אמרת, בשביל כבר זה לא שייך לעולם הזה. בשביל מה? מה שלא, איך נקרא, מה שהעולם הציני, את זה לא קונים במכולת, אנחנו עובדים רק בשביל דברים שלא קונים במכולת. זה התכלית. קונות במכולת זה מצייר, גבינה, סרדין ומתונה. בשביל מה? מה יצא אם תהיה חכם? וכל מה שאנחנו חיים, זה דברים תכליתיים, ולא אמצעים. מה יצא מכסף, מה יצא מזה, אנחנו מבינים. אבל מה יצא מחוכמה? אני חכם. מה יצא לך מתפילה? אני מתפלל, אני אדם מתפלל, אני אדם שלם. זה לא אמצעי למשהו, זה השיא השיאים. אני נושם, אני עובד, אני תורח, אני טוב לב, אני חכם, אני דתי. זה התכלית של הכל. אני אפילו לא מתפלל, זה כבר דרגה. אני אפילו לא מתפלל כדי שיהיה אושר לחסים ילדים. אני רוצה ילדים כדי שיוכלו להתפלל. אני רוצה לחיות כדי שיוכל ללמוד. זוכרנו בחיים אלה חווץ, בחיים למענך אלוקים חיים. איך אני מבקש לכם את ריבונו, שנתן לי עוד 7 שנים, עוד דף יומי. לא כדאי לך להשקיע בי, לא תשקיע. ברשעים האלה, תן לי, אני יודע מה לעשות עם החיים. אני מפתה אותך. זה מסע ומתן, הרב. מה? מסע ומתן. כן, כדאי לך להשקיע בי. תן לי כסף, אני אתן צדקה לכולם, מה שאני זה לא עושה. להם כסף, הוא רק יאסוף לעצמו. קיצור, זה תכלית. זה בדיוק הרבה. בעולם רוחני, עולם מוכנה את השם בשביל מה, זו מילה גסה, תלך מפה. בעולם גשמי, מה יצא לך מזה? מה זה? מה נפרייה? מה? מה נפרייה? אתה אומר? אני אומר, מה נפרייה? נפרייה, אז אני תמיד שואל נפרייה, אמרתי, נפרייה, תגיד עוד פעם, המחמאה הכי גדולה. הלוואי והייתי מה שיכול לעשות בלי תמורה, איזה, עוד פעם, מי יתנה נפרייה, אתה מבין? סוף כל סוף זה משהו, להתנדב לי, זה כמו שילד טהור, נקי, לא עם חשבונאות. פרייר, to be free of any... זה מצוין. יש איזה שיחה. להיות פרייר, זה בדיוק הסיפור שם. זה העולם, זה עולם אחר לחלוטין. עכשיו, תבין, ישראל לא שייכם לעולם, ישראל פריירים, חננים, טובי לב. עכשיו, נכון, אתה צריך לתוך כמה כדי... איך, למה? בעולם הזה להיות, ישכל כדי לדחול את הציניות, כדי לשמור את הטום, את הטום והתואר. לא כדי להשתלב עם העולם ולענות להם, אלא כדי לדעת לזה. תבין, ילד יודע לענות כמו שאני אומר, פרייר זה... מתבייש, הוא מוחק את כל התכונות הטובות שלו. אדם מבוגר שיודע, אומר, תגיד, מצוין. מה אני צריך לנטל אל הארץ, שם הזה? הארץ, להשלים את הזה, את הזה. כל יום הייתי מצטער על פסוק זה, מתי הוא עולה כמנו. רוצה לראות, לעמוד בניסיון הזה, נהיה דורש ונהיה מקיים, בכל אופן. אז זה, אז שני דברים, לא, אין להם רוב טובה, כי הם לא שייכים לגמרי לעולם הזה, ולא רוב פורנות, כי לא רוצה לאבד, אתה רוצה שיהיו בעולם הזה. ואגב, נגיד ככה, הידיעה הפילוסופית של המציאות הזאת לא היא זאת שגורמת לעמידה דתית יותר, אלא דווקא התמימות והדבקות, זאת אומרת, לחיות את זה לא בגלל שעכשיו אתה, תמיד, לא מי שפלפל ועשה את זה עכשיו איזה... איך אתה מבין? זה עולם אחר, לכן דרגם, חלק מהוויכוח עם הפילוסוף, עם הרמב״ם, שלמרות שענית להם על כל השאלות, אבל לזה לא זה מחסן, תמיד? זה לא משהו שכלי, זה דבקות, זה קשר, לכן בימי צרה ומצוקה, אז הדבקות והחסידות ניצחה את התפיסות הפילוסופיות, וכמו אקדמאי, יש לך תשובות לכל השאלות, זה לא אומר שזה ירד בנפש, תמיד? תן לך שאתה, אני יודע מה, האישה הזאת היא ככה וככה, אתה לא אוהב אותה, תמיד? זה לא משהו אובייקטיבי, זה משהו סובייקטיבי. ולכן, תוך כדי הדיבורים האלה, זה עונה לך על כל השאלות, אבל... אני רוצה להבין שלחיות המצב זה ה... יצא ספר מאוד מומלץ לקרוא, קשה לקרוא, יותר לקרוא. הרב הנדלר יצא לפולין 130 פעם. משל אבי? כן. זה שם הספר? מה? זה השם של הספר. השם של הספר? מרחוק. איך? מרחוק. ושם הוא מתמודד עם כל השאלות, עם השאלות האימוניות, ובספר אומר, זה לא התשובות, מנסה את זה, אני אתן לך רק דוגמה, סיפור אחד שהוא מספר שם. וביום שמקרים באושוויץ, גם כשהוא היה עם אולפן על זה, אז הוא מתפלל שחרית באושוויץ, שם למעלה, מעלה רמפו. ואז באמצע תלמידה ניגשת אליו מסרט, היא אומרת, בגללך הרב היום לא אמרתי אשרי. למה בגללי?
אומרת, איך אני יכולה להגיד פה, טוב השם לכל ולחמת הכל מעשיו. אומרת, ברוכה הבאה לעולם התפילה. אפשר כל שם להתפלל. את אומרת את זה כבר 16 שנה. כל יום את אומרת, יודעת שיש צרות בעולם. אבל מעולם, לא, בסדר, התפללת לחוד, צרות לחוד. פתאום כשאת חיה, פתאום כל מילה הסתכלת. מה אני מדברת? עם מי אני מדברת? אני יצר דיאלוג אמיתי, פתוח, זה. ובמשלם, זה לא נכון. אופה, זה נקרא להתפלל. עכשיו בוא נראה, יהיה תשובה. הפעם ראשונה שהתפללת. אתה מתקראת בספר, יאללה, כמו שעשית בי. אבל עכשיו את באת לפה, הבנת שזה מעמד אדיר, אך קשה. לפתוח את הספר היה קשה לך. את נמצאת בדיאלוג, זה לא משנה אם צעקות או מכות בחיות, אבל העיקר פעם ראשונה שאת התפללת. את מבינה מה זה נקרא דו-שיח עם בורא עולם. איך אני יכולה להגיד לך את זה? מה, תגיד, מה אתה עם זה? הופה, סוף כל סוף. זה עולם אחר עכשיו. חלק נופלים, חלק זה, אבל זה בדיוק השם. מתוך זה, אבל מתוך הדיאלוג הזה. להיות דתי זה להיות עם דיאלוג עם הקדוש ברוך הוא. ולא להיות עם דיאלוג עם השכל של עצמך ולחשוב מחשבות זה. אלא להרגיש, מי כועס עליו, צועק עליו, אוהב אותו. האבות לא עשו חשבון לאף אחד. אגב, היום הצורה הדתית זה רק צידוק הדין. זה הליבות של תפיל, זה גם חלק מתפיסה הדתית. רק השם נותן מה שם לקח, ככה? ככה לא דיבר לו אברהם, לא משה רבנו, לא ירמיהו, לא חבקוק. הם דיברו, דוד המלך, משיח. הוא ראה השם, למה תשען? תגיד, נרדמת בשמירה? תראה, מה זה צריך? תראה, ואברהם אבינו, השופט כל הצדק, המשפט, תגיד, מה קורה? צדק או לא צדק? מה אתה? איך אני יכול להפעיל את שמך בעולם? היה כצדיק הרשע, שופט כל הצדק, המשפט? מה זה? מי אתה זה? כך, מדברים. עם כל הכוח, אני חושב שלך. זה אמונה מתוך עצמיות מלאה, ולא מחיקה של האישיות שלך. מי שבאמת נמצא בדרגה השם נתן, בסדר, יש כזה דרגה, אבל רובם. אנשי כנסת הגדולה, הם החזירו את רעלו שנה, אבל ירמיה ודניאל מחקו את התארים, הקהל הגבור וגיבור מנורה, נוכרים מתעלים מבנה, ואיפה נורתיו, לא אמרו נורה ולא אמרו גיבור. אני יכול לשקר, אבל אני לא יכול להגיד גיבור, שאני לא חושב שאתה גיבור. ככה מדברים. ישנו סוג מסוים של ניסוח של כפירה שיותר אמונה מאשר ניסוח של אמונה. לא יכול להתפלל אליך. סוף כל סוף אתה מדבר, אתה מבין? אני תמיד אומר שיוב, יוב מאמין. א', הוא פונה לכתובת, ב', הוא צועק, זה בדיוק הכתובת. איך אני יכול להתפלל אליך? מה אתה רוצה ממני? וחוץ זה, כששואלים, אחד, למה אתה גנב? סימן שלא גנב. כי גנב לא שלנו גנב, זה המקצוע שלי. ריבונו שלם, למה אתה עושה כל כך הרבה רע? מה, אתה שואל, אני רע? לא, אתה טוב, סתם יש לי טוב. מה זה השאלה? השאלה, אתה הרי טוב, אז איך אתה עושה רע? קיצור, מה שאתה קורא לזה, את זה תמיד צריכים לתרץ. את זה לא לתרץ. לא להיות... בגלל המציאות הזאת, מה עושים איתה? פעם ככה, איזה תירוץ שלא יהיה טוב. אבל העיקר את זה לתרץ, כי זה לא העיקר. זה. איך לעשות שאתה תהיה אמין בה ומה זה טוב, מה זה רע. הנה ואמרו חכמים סיבת האיחוד הגלות. זה חשוב מאוד. האיחוד הגלות, באופן אמת. תכף אני אתן לכם, אני קורא ואני אתן לכם תכף להבין משהו. הנה ואמרו חכמים סיבת האיחוד הגלות באופן אמת. ועדה פרוטה נקובה לדברים האלה, מדברים לדברים זל. עוד איזה מקום, זה גמר פסחים, עולם הפוך הייתי. היה אחד שהוא מת מוות קליני. הוא עלה למעלה, הוא אומר, מה היית אומר, עולם הפוך הייתי, עליונים למעלה, אתם מתחנונים למעלה. אמרו לו, עולם ברור היית, זה בדיוק העולם, זה הסיפור האמיתי, ככה צריך לראות. שעניין העולם הזה ועולם הבא, הם מחולקים. אתה בא לעולם הבא, אומר, הכל הפוך. מה זה העולם האמיתי? כן, העשירים שם למטה, הצדיקים למעלה, אומר, זה העולם. פה זה הפוך. וזה נבדל מן הגשמי, מחולקים. לכן אין אדם. אין כל אדם זוכה לשני שולחן, לא יש נדיר. דבר הזה רמזו חכמים בפרק החובל. עכשיו תעיינו, אני הולך לשאול אותך משהו. ובכמה, אמר רבא, לעולם תהיה מן הנרדפים ומן הרודפים. שאין לך נרדם באופן שיותר מנתורים מן היונה, ויכשירה וכתוב לגבי מזבח. ומדרש קהלת רבה, הרשע ג', האלוהים מבקש את נרדף. רבי דבר רב סימון בשם רבי יוסף מנוראי לעולם, הקדוש ברוך הוא נרדף. אבן נרדף בני קין. עם ישראל נרדף מכל האומות, ובחר בישראל. שנאמר, ובך בחר השם. רב אלעזר ורסים אומר, שור נרדף בני ארי, עז בני נמר, כבש בני זאב. לא הקריבו לפניו, לא מן הרודפים, אלא מן הנרדפים. כשאנחנו שומעים את זה, הייתי עכשיו כותב כתבה
אנחנו, אלוקים בקש נרדף, העולם כולו היה עונה, כולם, גם יהודים, גם גויים. כן, זה תמיד אנחנו מרחמים לאנדרדוג, על הנרדף, נכון? גם אלוקים. הוא המסכן, הוא הנרדף, הוא החלש. לחזק לא צריכים לדאוג. האמא, שני ילדים רבים, ומי רץ הראשון? חלש. חלש, בגינה עליו. לכן, כן. חלש. זה למה טבע? הוא מעורר יותר את הצורך לעזרה שלו. אלוקים מבקש נעל, לא צריכים לעזור לו, שיט יד לעזור, נכון? בואו תקראו עכשיו לבד, תגידו איך הוא מסביר את זה, בואו תקראו. עד סוף העמוד, עכשיו תקראו את הדברים. זה המהר"ל. עכשיו, הוא יודע איך שאלה מסביר את זה, הוא מסביר אחרת. איזה משפט הייתם לוקחים הכי חזק פה? לא הספקתי, זה לוקח זמן, רגע. כך זה שהוא נרדף בעולם הזה, מוכרח שאין לו מדרגה חשובה בעולם הזה. לא מדרגה חשובה, לא המדרגה, אלא מה? שורה אחרי זה. שמיה לו מדרגה חשובה בעולם הזה, הגשמי לא היה אחר עודפו לכנוס לתוך גבולו. נכנס לתוך גבולו. אתה יודע מה זה אלוקים מבקש את נרדף? לא נקרא, אבל זה הדגש, זה הדגש. זה כל דבר שהוא בעולם הזה, שהוא עולם גשמי, אמא שאנחנו נפטר מן הגשמי. שחלקו בעולם הגשמי. נגיד קודם כל. שור רודף את הציפור? שור רודף את הציפור? לא. לא. אחד צריך... הוא לא נמצא מהגבול הזה, אתה מבין? לא יכול לרדוף ציפור. הוא נמצא בלו כנפיים. מה? אז הוא לא היה שור, מובן. אז זה היה ברווז, ברבור. כדי לרדוף משהו, אתה צריך להיות באותו... סטנדרט. ספלנטה שלו, באותו... אותו תדר. אותו תדר, אותו זה. שם יש איזו התנגשות. ולכן... הנרדף מראה שאתה לא נמצא, אתה בטעות פה. אתה לא פה. זה לא המקום שלך, כי המקום שלך לא היית נרדף. פה כל המציאות כולה נגדך. כולם פועלים עליך. ואלוקים מבקש נרדף כמנה. והרוח האלוקית מחוברת לנשמת כנסת ישראל, כי זה לא מקומה. אם זה המקומה, אז אולי נרדפת. לא היה זה. וגם להפך, נכון? ומישהו פה... נכון, נכון, נכון. איך הרוח האלוקית? הפוך, אז לפי מה שאתה אומר, אנחנו, כאילו, נשמת ישראל נרדפת כי זה כן מקומה. מה? לפי מה שהסברת עכשיו, זה כן מקומה, בגלל זה היא נרדפת. לא, נכון, אבל היא לא מקומה פה, היא נרדפת בגלל שהיא נמצאת במקום שלו שלה. זה לא המקום הטבעי. מישהו נכנס תוך גבולה כל הזמן. עולם אמת בתוך עולם שקר הזה, הוא נרדף, נכון? אלוקים מבקש נרדף כי אתה נמצא בעולם, בעולם שלנו, האמת נרדפת מפני השקר, נכון? אלוקים תורת אמת, הוא חייב לרדף, כי אתה נמצא, אתה חודר לעולם שלך, לכן, מישהו חודר לעולם, אתה משיג גבול. מה אתה עושה פה? לך לשם. כן? אמרנו, כמו שהאצבע נמצאת באש, היא נרדפת, זה אני חודר לגבול השלוש שלי, ולכן שהאש חודרת לגבול זה, אני לא יכול להיות איתה ביחד. אתם לא שייכים לפה. כך הוא רואה את זה, לא בגלל שהם חיים סדן, אלא, זה הבנה עמוקה. זה ניתוח של מקום שרודפים אותך, סימן שהוא לא שלך. אתה צריך להיות באיזון, בטבע. שוב, שים, הכל, תמיד העולם הרוחני הוא מהעולם האנושי, הוא מהעולם הפיזיקלי. אם אתה לא נמצא פה, סימן שמשהו אחר. וזה דבר, כל מה שהוא, אין לו שייכות הנבדל ממגשים, יש כל כך עולם משגיב לי, זה דבר שייך לשני דברים מחולקים. זה לא יכול להיות המים למטה או למעלה, יש למעלה או למטה. היא נרדפת למטה, היא נרגשה טוב למעלה, המים הם נרדפים למעלה, זה אין זה מקומם, הם שואפים להיות למעלה. המים. הם שואפים להיות למטה, נכון? אז אם הם למעלה, הם נרדפים, איזה כוח דוחף אותם למטה. משהו ממש, נכון? דרגיו, מראה לעצמו. פרק מי, אמרנו פרק אלה. שואל, הרי אמרנו שאנחנו בכלל... במציאות לא רק זה, אבל מתוך המציאות בארץ ישראל, אנחנו מתאים רק לארץ ישראל, נכון? אז איך אנחנו יכולים להיות בגלות בכלל?
השם אחר אנחנו נרדפים, אלא אנחנו בכלל יכולים להיות מציאות בגלות. כמו שהמים לא יכולים להיות למעלה, ויש לו נעתה ככה, עם ישראל יכול להיות בגלות. זה לא מתאים לו. אבל היה בכל. מה? היה בכל. ככה מסביר המהר"ל את שלושת השבועות. מה שלושת השבועות? כדי ליצור מציאות מלאכותית. שעם ישראל יכול להיות בגלות, אז הוא השביע את המציאות שאפשר לעשות את זה, מובן? זאת הוא יצר, זה כמו סיפון, יצר כוח, עילוי, נגד המציאות הזאת שזה, עד כדי כך. זה נקרא שלושת השבועות. הוא יצר כוח כדי שיהיה אפשר לקלל מקהילת הגלות, אחרת זה הייתם חוזרים, כיונה ששבה אל לקינה. אז הוא יצר מציאות שנקראת שלוש שבועות. מה זה אומר? זה לא עניינך, זה עניינו. אבל אתה כל הזמן צריך לשאול למטה, הוא ייצר שזה, אבל אתה כל הזמן צריך לדפוק על מסך הברזל, לראות אם הגיע הזמן. רק הוא כל כך יפה עושה את זה, אתה רק ממה יש שם, כנגד שלושת הדברים שנקראים גלות, שאיבוד זה, כך הוא יוצר שלושת. לכל מציאות הוא עשה מציאות. זה המהר"ל מסביר? המהר"ל. איפה החרדים קראו את זה לפני? מה? איפה החרדים לא קראו את זה לפני 100 שנה? החרדים הם... הם לא לומדים מהר"ל חרדים? הם לומדים אותו כמו ספר מוסר. יש דברים שמקדישים. מגירסק. מה? כמו ספר מוסר ככה. לכן צריך להיות רוחני, אתה מבין. סיפר הרב זאב קרוב, היה אצלנו בחנוכה. הזמן אותו על גבורה. הבן של אהרון קרוב, על גבורה. לכן אהרון בעצמו. מי זה אהרון? הבן של יצא. שיצא בעופרת יצוקה. קשה ו... יצא מהחופה. יצא מהחופה. אני ניגנתי בחתונה הזאת. כן, בשביל זה שאלתי את השם. רציתי להיות בטוח. כן, נראה לי שם. ואז הוא מספר, לא היה סיפורים שבאים על גבורה, גבורה, גבורה. הוא כתב ספר, בלבב פנימה. כן. הוא מספר, ניגש אליו יהודי, דתי, בעל תשובה, שני אחריידי. כמובן, אתה מבין, זה עשה הגלים, אחד מהסיפור הזה בארץ, בעולם, גויים, כן, זה כל מקום שבא, אני מכיר את הסיפור הזה. אמרתי לכם שהבן לא שילם במסעדה, עוד כבר 5 שנים עוד לא שילם אף פעם במסעדה. אז יום אחד הוא הלך לאיזה עמדה, איזה... בארץ, איזה מסעדה, איזה אקבל בקצה העולם. אז הוא אומר, טוב, אבא, אני אבוא לקח לי כסף. הוא אומר, טוב. אז הוא בא לשלם, לא, לא, מישהו שילם כבר. אז הוא אומר, איזה זוג אמריקאי, כי הוא לא רוצה שזה... כבר הכיר אותו, אתה מבין? כבר שם שם בקופה. אז הוא סיפר ש... תספר, היה איזה יהודי חיידי. חיידי אחד בן תשובה. חיידי אחד בן תשובה אומר לו, הוא אומר, אדם רציני, הוא אומר, תשמע, אני רוצה לשאול אותך. אני מבין, ציצית, תפילין, מבין כל מעשה, פולחן ורוחני, אני מתקרב לקדוש ברוך הוא, זה לומד תורה, משהו. אבל תגיד לי, אתם מבלבלים את הראש. וכך הוא בדיוק. איך ארץ ישראל וישראל קשורה לזה? מה, איך מתקרב לזה? זה דברים, פוליטיקה, בכלכלה, ביטחון. תפילין, ציצית, צ'אבס, קשור, אני מבין כל מצווה. אבל איך כל הסמטוח הזה, מה זה קשור לארץ ועם וזה? הוא אומר, יהודי, כן, לא מטריס, לא סטמר ולא זה. הוא אומר, תשמע, מי אתה שאתה עומד מול הקדוש? כך הוא התחיל. מי אתה? אתה ראוי. עם כל הזה קרוץ חומר, יהודי שם. הדבר הכי שיכול לעמוד מול הקדוש זה כלל. לא ביחד, ואז הוא התחיל לתת לו את הזה, קיצר. הפך אותו שם, נשאר איתו אחרי זה כמה שעות. תהיה. תבין, כל מה שאתה אומר, הדברים, אבל מי הגוף שעומד מול הקדוש ברוך הוא? אתה, מאיפה זה כתוב? אני אפתח לך את כל התורה כולה, עם זו, זה ממלכת כל הילדה לקדוש. זה כמו שהאצבע, כל מה שאתה אומר זה לאצבע, לאוזן, אבל הגוף שנקרא, זה שעומד, ובשביל ארץ, החם, זה, מי עומד מול הקדוש ברוך הוא? אתה? אז הוא פתח, תפתח את כל התורה כולה. זה הסיפור. אלא מה? אנשים בדיוק, בגלל שבימי האחרונה היה מדינה, פוליטיקה וזה, אתה מבין. זה לא מבין, בגלל שזה העם עומד מולו. ואתה, עבר בעם, זה הסיפור. בקיצור, המציאות הזאת, אתה מבין. כשרואים שלוש שבועות, אתה מבין. המערב בכלל, אתה מבין, הוא שואל את השאלה הזאת. אצלו זה פשוט, אבל הוא לוקח את זה. אנחנו צריכים לעשות שורי בגלות, אתה מבין? מי נמצא בגלות ובגאולה? זה נמצא. זה לא מסתכלים, אלא פרט. הרב צוקר מלמוד התבטל אותך, יפה. הוא אומר, החסידות הייתה צריכה להיות מובילת הדרך במהלך הגאולה של דורנו. כי היא מדברת על נשמת חסידות. מי אמר את זה? הרב צוקר מלמוד, הוא אומר,
עם הקבלה, הקבלה היא בלי סתרי הרזיל, הרב אומר, אפשר להגיע גולה, הוא אומר, הלכה החסידות החדשה, כן, והפכה את הנשמה לנפש. מכל המציאות הזאת הכללית של נשמת ישראל, הפכה את זה לבעיות נפשיות של סידור. מה? אומר, נשמה זה נותן נשמה לעם עליה. אז איך את המצוקות שלך ואיך תרגיש את זה, ברסלב, כולם. זה בשביל המצוקות הנפשיות שלך. זה מצוקה פרטית ולא משהו כללי. אומר, הפכו את הנשמה לנפש. אז יש מקום, ודאי אתה צריך לדעת, אבל זה לא הכל, זה הקטן. ואחרי שאתה מרגיש את הנשמה, אז יש איזה עבודה. ואלה שכתבו את זה בהתחלה גדולה, אז זה לא התכוונו לזה. למוטציה הזאת שהיא רחוקה ממרכז היהדות, אתה מבין? הבעיה הפרטית של רב הקהל. זה הסיפור. אז בואו נראה, הנה, זה מפני שחלקו בעולם הגשמי, וזה אין דבר שייך לשני דברים מחולקים. כי העולם הגשמי מחולק ונרדה בעולם הגשמי תגשמי. וכך זה שהוא נרדה בעולם הזה, מוכח שאין לו מדרגה חשובה בעולם הזה הגשמי, שאם אין לו מדרגה חשובה בעולם הזה הגשמי לא היה אחר עוד פה להיכנס לתוך גבולו. אם זה היה הוא מככב את זה. מישהו מעיז, אתה מבין, שמן שצף, המים יכולים להטביע אותו ולהכניס אותו לתוך גבולו, אין מצב. זה מהות אחרת. אז איך אפשר להדביע? סימן שהוא לא שמן. זה נראה כמו שמן צף, מיד זה בועות. אבל השמן, מעל זה, הוא לא יכול להיות למטה. יש לו משקל סגולי אחר, צורה אחרת, התפשטות אחרת. אתה מבין? אז אם הכנסת את הקרח לבד, זה לא קרח, זה משהו אחר. זה ציור של קרח, אז הוא לא תובע. הוא אומר, האלוקים מבקשת נרדף, הרוח האלוקית האדירה, היא מבקשת לראות מי לא שייך, מי צף בעולם הזה. זה סימן שהיא שלה ולא שלך. כי אלוקות מחוברת לזה. היא גם מחוברת לכל דבר, אבל הכי מחוברת לקדושה, לטהרה, לנרדף, מראה שזה לא הגבול שלו. יאללה, בוא למעלה. ולכן, מחר שהוא מיוחד אליו הלוגש ממחר, מחר שאין מיוחד אליו הלוגש ממחר. בגלל שהוא ככה, אז הוא נרדף. בגלל ככה. זה סימן ולא סיבה. ולא עצם הנרדפות שלו, יותר גם נרדפות לפי זה מעלה, אתה מבין? אבל זה לא בגלל שהוא מסכן, בגלל שהוא, אתה מבין, הוא מעל הכל. הרב קוק, מה הוא? הרב קוק גם כן, אבל זה הופכים את המושגים. כשאתה עכשיו שומע תפילת ערבית רשות, מה אתה לומד? של החבלית פעמית. פחות, נכון? נכון, יאללה, רשות. איך הרב קוק לומד רשות? שחיד ממך, זה כן, אתה רואה שרה, רשות, לאו כל מוח הסבילתא, לא כל אחד, נכון, לא כל אחד יכול לתרום לזה, זה תפילת הלילה, שאתה יכול להגיע עסקות ויפגע במקום העניין שלך. כמה מעלה, כן. אני לא יכול לבקש מכל אחד, לא כל אחד רשאי להיכנס לעולם. כן, זה באמת תפילת ערבית רשות. מה? תפילת ערבית רשות? לא, לא ידעתי. עכשיו, מה לא, כי בהלכה כבר שמו על זה כחובה. זה בגמרא, אבל הפוסקים כבר אמרו שעכשיו, מקבל על אנשים אולי, אבל שמו את זה כחובה. רב קמין, האם נגיד זו תפילה פחות? אם אתה יכול לא להתפלל תפילה אחת, תפלל ערבית. יש לך מניין, שחיית מנך עטיף, מה שערבית, אתה מבין? יש לזה עדיין מעלה. ערבית פחות. לפי הרב, סוד. מה כל הזמן זה סוד? סוד זה דבר שאתה לא מעיז לגלות, נכון? יותר טוב שיהיה למוח. מה זה סוד? נכנס אין לצע סוד. סוד, סוד השם נראה ומתאום לו דיין, אתה מבין? תמיד לוקח את המושג הזה, אבל מהעולם ההפוך של זה. הוא אומר, אלוקים הקשר נרדף, הוא לא שייר, נרדף, הוא מסכן, אני מרחם על האנדרדוג הזה. אני מעריץ אותו, הוא לא שייך לפה, מה? אתה רוצה עכשיו שהוא לא מסתדר בתוך חנות מסחר שכולם מרמים. הקש נרדף, את הטהור הזה שלא יכול למצוא בעולם הזה. לך. לחלוטין, כי אתה שייך אליי ולא לפה. לא אני מרחם עליך, כי אתה הוריד אותך מתחת לארץ. לא יכולים לסבול את העולם שלך, כי הם לא יודעים איך אוכלים את הדבר הזה. אבל זה גם, זה לא, זה לפעמים לא בהכרח דברים חיוביים. לא יודע, זה יכול להיות גם מוגים שהם רשעים וירדפו אותם. לא יודע, יכול להיות לך גם היטלר נרדף בהתחלה. אז על זה לא כתוב במדרש. לא, אני אומר, כאילו, זה כל משהו שהוא חדשני כאילו נרדף בהתחלה. כן, אבל הוא לא מדבר על הנרדפות הפיזית האנושית שהיא נוצאת כתוצאה ממוח בני אדם שעכשיו רודף לך, זה משהו מהותי, זה בדיוק הסיפור. הוא הופך את זה ממשהו אנתרופולוגי למשהו רוחני, זה בדיוק הסיפור, לא כל הסיפורים האלה שיש לך. האריה תמיד ירדוף אחרי ה... כן, זה לא זה מעניין אותי. זה לא מעניין אותי,
אתה באמת נרדף מחמת המהות השונה שלך, אבל תמיד בגלל הערכת יתר, לא הערכת חסר. משהו מעל ומעבר. אתה לא מתאים לעולם הזה. ולכן, מפה, עכשיו כסמל, אמרו, בוא תיקח את הנרדפים לעולם הזה, כן? דרך אגב, יש לי חבר שיש לו דיר. דיר כנסים. דיר? דיר, דיר, כנסים. דיר. היה לי איזה שם אחר על כבשים. לא, אחו או משהו כזה, לא אחו. כבשים זה דיר ואיזה... דיר, דיר, דיר. אה, כן, דיר כבשים. הוא סיפר, פתאום הוא הביא מה זה, כצאן לטבח יובל ורחל לפני גוזזיה הנעלמה. הוא מספר, בא זה, הוא קם בלילה ושומע על הקיר מדפקים, בק, טק, ראשים של, ראשים של כבשים. רואה זה, רואה זאב נכנס לעדר, והוא נוגס בצוואר של כל הכבשים. והם עומדים ולא אומרים שום דבר. הוא שומע את הקולות הנדרקים. למרות שהוא צריך כבשה אחת, אבל הוא דופק את הראש של 70 כבשים. ככה. זה מה שבא לי. עכשיו, בטבע אנחנו יודעים ש... מי דופק את הראש? מה? הזאב? הזאב, הוא נושך, נושך, נושך. למרות שאחד הוא אוכל. למה הוא נושך את כולה? זה מה שהוא ראה? הוא ראה את כולם נשוחות? לא ראה, חלק, הוא שמע את הקיר נדפק, על הקיר, הוא נדפק את הראש שלו. מוזר. מוזר. ולא, עכשיו, הם עומדים, הם עומדים? מאוד מוזר. כצון הטבח, יובל, כצון הטבח. ואז אני אשאל את עצמי, הקב"ה נותן לאדם, לכל בעל חיים את הכלי השרידות שלו, נכון? לזברה את הפסים ולזה את הריצה, כן? למה הכבש לא נגח בזאב? מה? למה הוא לא נגח בו באמת? תרוץ, אל תיקח, תרעש, תרוץ. את הרסימני התנגדות. אתה יודע, מה קורה כשהזברה רצה? אני עבר צבעים, בעיני הפסים. זה לא רואה איפה היא נמצאת. לא רואה איפה היא. רואים הרב ש... כן, זה מבלבל אותו הפסים. הוא לא יודע איפה לא ירדוף, מה? לא, דווקא שהיא יוצאת מהלהקה, אז הוא יכול לתפוס אותה. שהם בתוך הלהקה, הם לא יכולים להתבייע. גם הריצה, גם הריצה. כן, צריך יותר מ... קיצר בנות. צריך כמה לביות לאחת. זה קוצים, זה מסריח, זה כל אחד, אני יודע, עושה משהו, זה עושה מלכודת. מה עם הכבש? לא נתן לה כלום. יש לו קרנה. מה? יש לו קרן. כן, בטח הוא יתחיל להיכנס עם לתוך ירי. לכבש הוא נתן שהוא מנטל. קצון לטבח יובל. אלא צייד אותה עם שכל להיות בקרבת האדם, האדם יגן עליה. זה חיית בית. זה סיפור. לכן, היא חיית בית. גם הרב קוק לוקח את זה, למה דם בהמה לא צריכים לשפוך, ודם בחיה זה. גם שם הוא כותב את זה. עכשיו, אתה מבין מזל לקרים שבקש נרדף? הנרדף, זה אין לו כלים להתמודד עם הרמאות ועם הזה, אלא הוא שייך לעולם של קדושה, הוא צריך את ה... מסתובב בקרבתי. לכן, לקחת... מה? ואם העולם היה בסדר, אז מה בעיה? אם העולם היה בסדר? אם היה מתוקן. גמרנו, אז אני מבקש כולם. זה מות המשיח. בגלל זה בגלל זה עם כבש, זה בדיוק הסיפור, הנה. זה העולם, זה. עכשיו מה, העולם כולו צריך לרצות את זה, איכשהו להכיל, אחרי התנהגות רבה, את ה... כן? בהתחלה זה כמו חתול במגפיים, ואז בסוף חתול בלי מגפיים, אתה מבין? לא, המגפיים לא הבנתי את החתול גם. אתה לא מכיר את החתול במגפיים? לא, מה זה אומר שבהתחלה זה חתול? חתול במגפיים זה נקרא, אתה עושה אותו מלאכותי, אבל הוא לא מתאים לעולם הזה, כן? אתה זורק לו עכבר, אז הוא זורק את הכל, אני כבר בלי, אני בא בלי מגפיים, אה? סיפור ידוע, נו, רבי לא נתנה בשביל צדדה, התבקרו מה יותר הטבע או הזה, יצר המלך מה קורה. הוא הלביש חתול עם פפיון. זה נראה חתול במגפיים, זה יש סיפור. דורק לו עכבר. יפה. נכנס לו עכבר לקולמוס, וטעות יצא לו, זה סיפור. הוא תמיד, זה הרב ליאור. ליאור. אז הרבים רבים זה חתול במגפיים. רק תיתן להם זה משהו, קצת דם של יהודי, גם אמרו את הכל. מי זה הרבי? הרבי. הרב דב ליאור. לא, הרב דב ליאור. הרב דב ליאור. בכל אופן, ברגע שהעולם כזה, זה התכלית של העולם. לאמץ ואפשר להתדברות על הכוח החומרי הזה, להפוך את העולם למקום. זה לא רוחני, גמרנו, אז באמת אז העולם נמשך. אז... החלק בבמות ועופות, אשר הוא נרדף בעולם, הוא רואה כי אין דבר בעולם הזה, והוא חלק כדי השם יתברך. אז הוא צריך את העזרה שלו, משתובב בצילו. לכך, מאחר שדבר בו רצינו כישראל מיוחד הבלתי גשמי, איך לומר שיהיה חלקם בעולם הזה? מישהו שהדבר הזה לא ידע מנמצא במדרגת הנקודה. והנה התבהר לך מדברי חלק שאין ראוי עולם הזה לישראל המקדוש.
כי עולם הזה שאינו קדוש, שהוא גשמי, אין בו הקדושה האלוקית, אין ראוי להם. רק עולם הבא הוא עולם הקדוש שנבדה להם. לכך, אף אם אתה רואה העולם הזה שאינו מיוחד ישראל, היה לי, תמה בנך כלל, שאינו מיוחד העולם הזה, בקיצור. זה ראייה, תבינו, הפך את הסתירה לראייה. מה שאתה מתפלא, זה התשובה. זה לא פה. מה שמחזיק אותו, הנצח, מה שמחזיק אותו, איזשהו כוח רוחני, זה חיות, אבל זה לא זה. ראיתי פעם, יש שנייה, פרופסור שלום רוזנברג. פרופסור שלום רוזנברג כתב... שירם? לא, זה אפשר, זה עוד אפשר. פרופסור רוזנברג כתב, יש לו ספר בעקבות הכוזרי, ובסוף יש לו סיפורים. הוא אומר, רבי נחמן ברסלב לימד אותנו שסיפורים שהם נשארים בעולם המון זמן, סימן שיש בהם גרעין של אמת. כל דבר קלאסי, דבר מודרני, אז הוא זמני, אז הוא תוצר של חברה, של משהו. הדבר שהוא קלאסי, הוא נשאר בכל הדורות, לכן יש בו משהו יותר אמיתי. אז הוא אומר, יש המון סיפורים שנשארים בעולם. בואו ניקח את הסיפורים שככה במאה הזאת, הוא לוקח את היפיפייה הנרדמת, המבזון המכוער וסינדרלה. הוא אומר, אם זה סיפור שהרבה זמן ככה והעולם מספר אותו, סימן שיש בו גרעין אמת. בוא נחפש אותו. מה? בוא נחפש את הגרעין אמת. כן, אז הוא אומר, נגיד סינדרלה, הוא אומר, יש לו שתי דתות הגדולות, שתי החיות הגדולות, הנצרות והאסלאם. דווקא איתם לא רוקד הנשיא, דווקא עם הסינדרלה, עם הזה, עם ה... אז זה עם ישראל, עם ישראל והסינדרלה, ואתה רוקד על הסיבה. שאלה אם זה הייתה כוונת המשורר שהתכתב את זה. לא, שאלה. שרתה על המוח. מה פעם שורר כבר? הוא לא יודע שהוא כתב את זה. זה סיפור, לא. זה אסטרקטי. לא. יש אמת שמשתובבות עליו, רואים את זה. הוא קיבל השראה מהדבר הזה, והפך את זה לסינדרלה. עובדה, זה קיים בעולם, כי זה קיים מציאות בעולם. אחרי זה לוקח את הברווזה למכוער. ברבורים נמצאים באגם, וכולם... כולם מסתכלים על ברווזון, שבקם על ביצה ו... אתה לא מפה. לבן, אתה לא שייך אלינו מצוחקים את זה. ופתאום באה להקה של ברבורים יום אחד, והוא פורס כנפיים והולך איתם. אומר, זה הציונות. אתה גדל, שימו לב, אנחנו עושה את זה יפה. כולם באגם שחורים, אתה לבן. והם צוחקים עליך, שאתה יש לך אב וצוואר ארוך, למרות שאתה יפה יותר מכולם, הברבור הלבן יותר יפה מכל השחורים האלה. אבל בגלל שאתה לא מתאים לזה, אז כל אלה שצוחקים לך, תראה את העקום, תראה את האף הזה, תראה את הגיבן, אתה יודע, תראה את הזה. ואז יום אחד, פתאום בא להקטע וזה הבא, אני לסונגר, סונגר וזה הבא, ואז אתה פורס כאן, יפה, גדול, מתוח, וטס בחזרה לארצות הדרום, לארצות הצפון. בקיצור, מה? כן, לא, פה זה הפוך. ומה עם מרקו? הוא אמר גם משהו על מרקו? לא, זה פשוט נרדמת, פשוט זה ארץ ישראל, זה פשוט, אומר זה. מה? אומר... ארץ ישראל נותנה את עצמו לאף אחד עד שאנחנו נגיד. ימים קדומים, האפיה קילה את המשיחה. קילה אותה. אז נתקירה בזה, ונרדמה בארמון, מסביב צמחו... קוצים, זה כל... קוצים, ואף אחד לא אחד. יום אחד בנסיך, שהאמין בנסיכה. שרוא את הקוצים, טיפס את זה, נשק את הנסיכה ויראה אותה. הנבואה קיללה את עם ישראל, ונרדמה שנים רבות. והמון אנשים ניסו לחיות עד שממות, אבל זה לא זה. עד שבא בישראל, יום אחד אפי לצי, נשק את הנסיכה וחזר לזה. בוא נו, לוקח את זה. עושה מסיים משלושת הסיפורים, אבל זה סיפור הכי אמיתי, כל העולם יודע את זה, שאתה מבין, היינו פעם פה, ופה אומר, בא השרה, אומר, זה הוא לוקח פעם. עכשיו תעשה את הדברים. מי עשה את זה? יש פה את עקבות הכוזרי. הכתום הזה, הטורקיז, תסתכל בקבוצה כזה יש פה של שלום רוזנברג, בטוח שיש פה איתו. כן, לא מכיר. יש מדף כוזרי שם, תבדוק. תסתכל מדף של כוזרי, ויש של שלום רוזנברג. לא מכירים. מה? זה דווקא מעולם הילדים. יש גם מעולם של הקולנוע. לא, הוא מחפש סיפורים קלאסיים. יש קלאסיים. ראיתי גם... הטרילוגיות זה הרבה יהדות. יש את מלחמת הכוכבים. זה לא חדש, זה מלחמת הכוכבים, זה שנות ה-60, 70. אפשר להלביש על כל סיפור. כן, אמרו על סופרמן. קלאסי. גם ה... הוא רוצה שתעשה את זה ככה. אתה מכיר על סופרמן, שנגיד הפיצוץ זה בעצם שבירת הכלים, הפיצוץ שיוצא. מלך האוויר, מופסה שעושה לו את הדור הבית הזה. לא, זה האמת. כן. הבעיה היא ש... למה השאר בעיות, בועז?